אנחנו נמצאים בתקופה הרת גורל, גם מבחינת שיסוי, גם מבחינת שחיתות, המצב לא טוב. ולכן דווקא במצב הזה חשוב מאוד לחשוב על שינוי, לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשפר את המצב, כן? את השקופית הזאת אתם רואים? הן כן, גדולות השקופיות שלך, וצריך קצת להקטין אותן, אבל לא אבל חשוב. אתם רואים, אבל השאלה אם אתם כן, רואים. כן, רואים. רואים, רואים. בסדר. לא, כי זו שקופית אחרת. את זו רואים. בסדר, יופי. אז כמובן שיש לנו משבר עמוק מאוד בשיטה המפלגתית שקיימת היום. אה, המשבר מתחיל בקודם כל היעדר קשר עם הבוחר. אה, באים בתקופת הבחירות, מבטיחים הבטחות, ולאחר מכן שלום על ישראל, ואתה לא מעניין אותנו. דבר נוסף שקיים בשיטה הנוכחית שמאוד מאוד גורם לכשל מהותי שלה הוא ההזדקקות למגייסי קולות, שיוצרת תלות בהם ובתורמים, ואלה אחר כך, אחרי הבחירות, מכתיבים תמנה אותי לתפקיד דירקטור, תמנה אותי לתפקיד הזה, תמנה את הבן שלי לתפקיד ההוא, ותמנה את הדודה שלי ואת החבר שלי. עכשיו יש הרבה דרישות. מה לעשות עם בני המשפחה שלי שצריכים לדאוג להם, כי הרי גייסתי לך קולות. אז זה מחויב המציאות עכשיו. והתורמים כמובן גם הם באים בדרישות. תרמתי לך כסף לריצה, עכשיו תעזור לי, עכשיו ת, תיתן לי פרויקטים לעבודה, תן לי איזשהו רווח מהפרויקטים הממשלתיים. המינויים הפוליטיים הללו גורמים כמובן למינוי של אנשים חסרי כישורים, שהדבר היחיד שמאפיין אותם הוא הקרבה ויכולתם לגייס קולות. והמינויים הפוליטיים הללו גורמים לכך שהשירות הציבורי יהיה בינוני, יהיה בזבזני, וכיוון שהם גם לא יודעים לנהל, כי הרי הם יודעים רק לגייס קולות, אז כמובן שפתרון בעיות לא נעשה על ידם, אלא נמרח על שנה, שנתיים, 3, 30 שנה. הרכבת הקלה כמה לקח לה? 30 שנה עד שקמה. אין בעיה. העיקר שהחברים ממונים לתפקידים, והעיקר שהפרויקטים ניתנים לחברי מרכז, אז הכל בסדר. המצב הזה שבו המדינה או הממשלה מפסיקה לענות על צרכים של האזרח, ובמקום זאת היא עונה רק על הצרכים של המקורבים, נוצר נתק מהאזרח. האזרח מרגיש שכאילו אין לו השפעה, אין לו יכולת לשנות. שלא לדבר על כך שכתוצאה ממינוי של מקורבים, כסף נשפך כמים, וזה לא מעניין את אף אחד. כספים קואליציוניים מופנים לכל מיני חברים ולכל מיני חברי קואליציה, ואת איש זה לא מטריד. העיקר שהממשלה תהיה יציבה, ושלא לדבר על כך שהם עושים גם עסקאות כושלות, שסתם מבזבזים את כספי הציבור. השיטה הקיימת גם מתבססת על הסתה, על הפצת שנאה, הפצת רעל. ולמה? כי כדי לגייס את בוחריה, היא חייבת לתת להם משהו שילכד אותם,
והמשהו המלכד הזה הוא השנאה. השנאה ליריב הפוליטי, שעליו ניתן להטיל את כל הכישלונות ואת כל הבעיות שנוצרות במדינה. לא מצליחים לגייס חרדים, היועמ"שית אשמה. לא מצליחים במלחמה בעזה, היועמ"שית אשמה. היא חסמה את הממשלה, היא מנעה מהצבא לפעול. יש המון תירוצים. מדוע יש כישלונות? השיטה של הבחירות האזוריות היא מבוססת על כמה עקרונות. דבר אחד, שתהיה חלוקה גיאוגרפית של המדינה. שהחלוקה הגיאוגרפית הזו תכלול בתוכה גם אלמנטים דמוגרפיים, שיהיה קשר בין גודל שטח וגודל אוכלוסייה, על מנת לתת ביטוי לאזור הזה בכנסת. כמובן גם שצריכה להיות בחירה ישירה של הנציגים שייצגו את אזור הבחירה, והנציגים האלה הם צריכים להיות מספר נציגים. ולמה מספר נציגים? כדי שהמספר הזה של נציגים ייתן ביטוי למגוון המרכיבים של האוכלוסייה באותו אזור בחירה. השיטה הזו שבה אזור בוחר את נציגו לכנסת, מבטיח שהנציג הזה יהיה בקשר יומיומי, אם לא שבועי, עם אזור הבחירה שלו. הוא ישמע אותם, הוא ייתן להם דין וחשבון מה הוא עשה בכנסת למענם. ולכן השיטה הזו היא הרבה יותר דמוקרטית מאשר השיטה המפלגתית כיום, שבה המפלגה נבחרת ולאחר מכן תשכח ממנה. אתה כבר לא מעניין אותה. אז מה היתרונות של בחירות אזוריות שאנחנו מציעים? קודם כל, שתהיה מחויבות אישית של הנבחר לאזור הבחירה שלו. זה דבר שהוא מאוד חשוב. ודבר שני, הפחתת השחיתות. ולמה? כי כוחם של מגייסי הקולות והתורמים פוחת משמעותית, והתלות בהם מצטמצמת באופן דרמטי. ולכן יש חשיבות מאוד בשינוי המיוחל הזה. וגם המינויים למשרדי הממשלה, לא יהיו על בסיס של חברות, או מגייסי קולות, או בני משפחה, או חברים, כי אם על בסיס מקצועי. ברגע שהמינוי הוא על בסיס מקצועי ולא פוליטי, התפקוד הוא הרבה יותר יעיל, הוא הרבה יותר מסודר, וגם חסכוני כתוצאה מכך. דבר נוסף, או היתרון הנוסף בבחירות אזוריות, הוא הפחתת ההסתה והפילוג. מכיוון שהנציג האזורי שיש באזור הבחירה שלו אוכלוסיות שונות, יכול להיות שמאלני, יכול להיות ימני, יכול להיות חילוני, יכול להיות חרדי, הוא יצטרך לדבר אל כולם, כי הוא זקוק לקולות של כולם. ולכן השפה שלו תהיה מאחדת, ממלכתית יותר, ופחות מפלגת ומבוססת על שנאה. יש אומנם דוגמאות לבחירות אזוריות בעולם, כמו בארצות הברית, בבריטניה, בגרמניה,
שאומנם הם מייצגים את אזור הבחירה שלהם, הנציגים בפרלמנט, אבל הנציגים האלה עדיין מייצגים למעשה מפלגה. מי שנבחר נניח באזור ניו יורק, הוא הנציג של אזור ניו יורק, הוא צריך להיות או מהמפלגה הדמוקרטית או מהרפובליקנית. הוא לא עצמאי, וכתוצאה מכך המפלגתיות, הכיתתיות משתלטת והורסת את החברה. ואנחנו רואים את זה יפה מאוד בארצות הברית, למשל, מה קורה בין דמוקרטים לרפובליקנים, איזו שנאה תהומית יש, איזה שסע יש ביניהם, למרות הבחירות האזוריות. וזאת רק בגלל שהנציג מייצג מפלגה, ולא מייצג רק את האזור שלו. אז מה אנחנו צריכים לעשות כדי להגיע, או כדי להנחיל את השיטה אה, של בחירות אזוריות? אז קודם כל אנחנו צריכים ליצור חלוקה הוגנת, בלי מניפולציות, מה אנחנו מכניסים לתוך כל אזור ואזור. שלא תהיינה מניפולציות, שיהיה שקוף, שיהיה קריטריון לחלוקה של האזורים השונים בארץ. וכמובן יחד עם זאת, חלוקה או שיקוף או ייצוג הולם של מגוון האוכלוסייה באזור הבחירה. דבר נוסף שצריך להיות, איזון. איזון בייצוג, שהוא לא יהיה למשל הצורך האזורי שיבוא על חשבון הלאומי, אלא צריך להיות איזון בין הצורך האזורי לבין הצורך הלאומי. לשם כך הרי דיברנו בפעמים הקודמות על בחירה של יושב ראש הכנסת, שהוא זה שיאזן בין הצרכים האזוריים לבין הצרכים הלאומיים של חברי הכנסת. כמובן שצריך לשלב בבחירה האזורית הזו את כל האלמנטים של גם להבטיח ייצוגיות של מגוון האוכלוסיות, גם של אזורים, וגם כמובן הצורך הלאומי. עכשיו, למה השינוי כל כך דחוף? למה אנחנו רוצים שיהיה עכשיו כבר שינוי? למה אנחנו רוצים כבר עכשיו לשנות את שיטת הבחירות מבחירה מפלגתית לאזורית? אנחנו רוצים זאת מכיוון שיש כרגע בעיה בדמוקרטיה הישראלית. ישנה החלשה רצינית מאוד של הדמוקרטיה בארץ. יש השתלטות על המשטרה. המשטרה הפכה בשנה מאז שבן גביר הממונה עליה, הפכה להיות משטרה מפלגתית. הקרעי מנסה להשתלט על התקשורת, וזה כמובן מחליש את הדמוקרטיה, וגם ישנם ניסיונות להשתלטות על בתי המשפט, שגם זה מחריף את המצב של הדמוקרטיה הישראלית. ולכן אנחנו חייבים לבלום את השינויים ההרסניים האלה, וללכת לכיוון של שינוי השיטה, כדי שתהיה שיטה יותר דמוקרטית ויותר מייצגת את כלל הציבור, ולא רק קבוצה אחת בציבור.
הדבר הנוסף שקיים כיום הוא אובדן האמון בממשלה ובמעשיה. אתה כבר לא סומך עליה שהיא באמת דואגת לך. אתה כבר לא סומך שהיא באמת תפתור לך את בעיית יוקר המחיה, או שתפתור את הבעיה בחינוך, או ברפואה, או בבעיית הדיור. וזו בעיה מאוד חמורה. לכן אנחנו חייבים לדרוש שינוי כדי לתת מענה לבעיות החמורות שקיימות כיום בחברה. אל תשכחו שבגלל הבעיות האלה יש ירידה רצינית מהארץ. אומרים שרק בשנים האחרונות, מאז הממשלה הזו עלתה לשלטון, 200,000 ישראלים ירדו מהארץ. זה המון. ולפני כן, כמובן, יש לנו, עוד לפני ה-200,000 האלה שירדו מהארץ, יש לנו למעלה ממיליון ישראלים יורדים. כי נוצר ייאוש, ייאוש מהמצב במדינה. הממשלה לא עונה על צורכי הציבור. אז אנחנו אומרים שחייבים עכשיו לשנות, כדי להחזיר את הכוח לידי הבוחר, לידי האזרחים, כדי להפחית את השחיתות, להגדיל את המקצועיות של עובדי הציבור, ושיהיה ייצוג אמיתי, ולא ייצוג חלקי, לא ייצוג מגזרי. היום יש לנו פריבילגים, שמקבלים יותר ואחרים מקבלים פחות. חלקים עושים יותר, חלקים עושים פחות. חלקים מקבלים וחלקים נותנים. אז חייבים לשנות. ואנחנו מציעים את השינוי בשיטת הממשל, שמסוכמת באתר שינוי שיטת בחירות co.il, ואני מקווה שכל אחד ייכנס לשם ויעקוב אחרי השינויים ויעשה משהו בנידון.